לתאר או אין מקום כבר לאירוניה מאיפה להתאבד. כל המקומות תפוסים, להאשים את חברי האופוזיציה שהם, כמו שניסים וטורי אמר כאן, בשפה, באמת שפת ביבים, אין לי מילה אחרת. ממתי אומרים על דוכן הכנסת את המילה דופק? לאן הגענו? לאיזה גועל? עומד פה חבר כנסת, אומר, אתם דפקתם את זה. עזבו רגע שנייה לגופו של עניין, תכף אני נתייחס. מי מדבר בשפה כזאת? לאן הגענו שחבר כנסת מדבר בשפה כזאת מגילה? היי, תיזהרי. אוי, אוי, אוי. כמעט... מה, באמת? גזר, כבר כמעט נפל. מה, אני בן אדם. אני בחיים לא אמרתי את המילה דופק על בימת הכנסת. איזה לא יפה זה. זה לא מתאים. ואני רוצה עכשיו לגופו של עניין, מי שהפקיר את האנשים האלה, את הנשים, את הילדים, זו הממשלה. מה לעשות? זה במשמרת שלה. זה שאף אחד לא לקח אחריות חוץ מהצמרת של הצבא, זה לא מסיר מהאחריות שלכם. עכשיו, לבוא לפה, אדון ניסים וטורי, אוקיי, הקבלן ברישיון, לא ברישיון, עוד לא כל כך הבנתי את האירוע שם, נותן לנו טיפים שאנחנו הפקרנו ואנחנו דפקנו את עסקת חטופים. איזה מין בושה וחרפה זאת? אנחנו ביש עתיד הצענו לראש הממשלה נתניהו שניתן לו רשת ביטחון אם השרים שלו התנגדו. אנחנו נמצאים בכל מקום שצריך עם משפחות החטופים. הלכו שבוע שעבר, חילקו משלוח מנות עם הפיתה והשני זיתים. לקחתי חברי כנסת, אמרתי להם, מה כואב לכם לקחת את המשלוח מנות? מה קרה? מה קרה? כולם משלוח מנות. מה הבעיה? אני לא מצליחה להבין. למה צריך להפוך את זה לימין ושמאל? ועוד בא לפה ואומר להם, זה לא בסדר שהם מפגינים? וואלה, מה היית עושה אם הבן שלך היה חטוף שם? מה היית עושה? היית תור, אומר, אני תולה שלט במשרד. כפיים לניסים וטורי שתלה שלט במשרד של החטופים.